אם אנחנו נכיר באמת, רבותיי, את אותה מטרה למענה נשלחנו, ואני אומר את זה במלוא מובן המילה, נכיר, רק להכרה מוהטת. האמינו לי שנראה אחרת, האמינו לי שאנחנו נתפלל אחרת, האמינו לי שאנחנו נשמור על האוזניים שלנו ועל הפה שלנו מלשון הרע אחרת, על העיניים שלנו אחרת, על כל דברנו אחרת, על הלימוד תורה אחרת, על השבת אחרת, ואתה הכל יקבל תמונה אחרת. כל הבעיה שלנו מתחילה מזה שאנחנו לא מכירים את המשימה מספיק, לא נותנים את עליה מספיק את כובד המשקל. צדיקים במיטתם כרואים חיים, הם אף פעם לא מתים. ילכו מחיל אל חיל, לראה אלוהים בציון, אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. כל הזמן הולכים ומתעלים. זכותם של צדיקים יגן עלינו ועל כל ישראל. אותי הצדיקים הגדולים הללו, שיש לכל אחד ואחד מאיתנו לקחת מהם סמל, דוגמה, הם צריכים להיות, רבותיי, החלון ראווה שלנו. הם צריכים להיות המודל חיקוי של כל אחד ואחד מאיתנו. לא לישון, להסתכל ולראות, שילך בעקבי הצון ורעיד גדיותך על משכנות הרועים. איך התנהגו הצדיקים הללו? אתם יודעים, עכשיו שבאנו בדרך, הבן שלי רבי שמואל השמיע לי באוטו את הנכד של הרב חיים, אז הוא מספר, תשמעו סיפור, תשמעו את הרגש של הרב, תשמעו רגש. תראו מה זה בן אדם. הוא מספר שיום אחד היה, אתם יודעים, ערב פורים, והרב היה מאוד שמח בערב פורים, בפורים, היה שמח מאוד. אז הוא אומר, ראיתי שהשעה שעת רצון, הרב שמח וכולי, והרב ככה קצת פנוי, אז אמרתי, יש מלא אנשים בחוץ, אני אכניס ככה אנשים ככה, בלי, מי שרוצה שיכנס, יקבל ברכה ככה ברבע שעה הזאת. אז הם יודעים, כמו סרט נע, נכנסים, בוע, הרב לא אומר ברכה והצלחה בסוף ימיו. אז הרב זילברשטיין אומר, הוא כל כך שמר על הזמן שלו, שברכה והצלחה זה ייקח עוד זמן, בכל האנשים, אז הוא אומר בוע, רשות תיבות, ברכה והצלחה. אז טוב, אז אנשים עוברים, פתאום אומר, נכנס איזה אחד, תימהוני. אחד נראה מדרוב על כל המוח. יש לו שקית כזאת, בפנים שלו איזה במבה פתוחה, ובקבוק שתייה שהוא קנה עם קש, בפנים שהוא כבר שתה מזה. והוא בא ואומר להם, חיים, הרב פורים שמח, כך משלוח מנות. זה משלוח מנות, במבה שהוא אכל עם בקבוק עם קש. אז הוא אומר, אמרתי לו, אני אומר, הנכד, אמרתי לו, זה הנכד הזה, זה שהיה השמה של הרב. זאת אומרת, אמרתי לו, תודה רבה, הרב לא צריך משלח בנות, תצא עם זה החוצה. אומר, פתאום אני קולט שהרב מסתכל עליי ככה. הוא אומר, הבנתי שהסתבכתי. אומר, הרב חיכה שהוא יצא החוצה, והוא אמר לי, ככה לא עושים לי יהודי. ביבים משלח בנות, תיקח בנו, לך תקרא לו מהר. אומר, רצתי במדרגות, אמרתי, הרב קורא לך. כן. איפה המשלוח? הוא לקח את זה. לא שבאמת ישתמש בזה. הוא רוצה לתת, תן לו להרגיש טוב. היי, הוא קוקו. מה אתה עכשיו נהיית לי רופא, אתה יודע, קוקו, מוקו, הוא מביא תיקה. תראו איזה רגישות, זה מטורף. כל כך נפלא, כל כך...